כן, אתה רואה שזה זז כאילו כשאני מדבר? מצוין, תודה רבה. ערב טוב, חברים וחברות, איזה זכות להיפגש. זו מתנה גדולה להיפגש. מה שרציתי לגעת הערב, זה יכולת להתחבר לכוח הסגולי שנמצא בתוכי. זו נקודה מאוד מאוד עמוקה, שאני מאוד מאמין בה באופן אישי. להתחבר לכוח הסגולי שנמצא בתוכי, בתוך כל אחד ואחת מאיתנו, ישנו כוח סגולי חזק מאוד. וככל שאני מרשה לעצמי להתחבר אליו, אז הוא נהיה יותר ויותר חזק. ממש ככה. זה פלא גדול. כי בעצם ככל שאני נמצא בשיח עם הכוח הסגולי הזה, משהו בעצם במפגש ביני לבין החיים הוא משתנה. בכל עניין ועניין בחיים, בכל נושא ונושא בחיים, אני צריך לעבור סוג של טרנספורמציה, תמורה, התמרה מסוימת, שאני משתנה ממקום שהוא בעצם עובד על מאמץ מאוד מאוד גדול, שזה הדגש שלי בתפיסת חיים שלי, לפני שאני מתחבר לכוח הסגולי, לבין המציאות שאני מתחבר לכוח הסגולי שבי. ככל שאני מתחבר לכוח הסגולי הזה, שאני ככה אפרט את זה גם כן במהלך הערב הזה, אז יש בי איזו בקשה עמוקה שדברים פשוט יקרו סביבי. פלא גדול. זאת אומרת שהתנועה, זה לא שאני אפסיק להיות אדם בתנועה, אבל שהתנועה היא לא תהיה כל הזמן תנועה מאומצת, תנועה של סבל. יש בתוכי המון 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 תפיסות שאומרות לי שאם אני לא עובר דרך הסבל הגדול הזה, אני לא אוכל להסתדר בחיים. יכול להיות שהתפיסות האלה הן צודקות. אני לא יודע. מקווה שלא. אבל יש בתוכי גם כן נקודה אחרת, מנגנון אחר, גישה אחרת לחיים, שזה נקרא פשוט הכוח הסגולי שיש בתוכי, מסה סגולית עמוקה שנמצאת בתוכי. כדי להגיע למקום הסגולי הזה, שלום עליכם, יש פה מקום מקדימה אם אתם רוצים להיכנס, שמשמור אותך. יש מקום סגולי מקדימה. שלום עליכם, זה זכות. ככל שאני מתחבר למקום הסגולי, כדי להתחבר לשם אני מבקש להיות בנוכחות. זאת אומרת, הנוכחות היא מאוד מאוד עוזרת לי להתחבר, לחזק את הכוח הסגולי. יש כמה וכמה עניינים שדורשים ממני במעבר הזה כדי להתחבר לכוח הסגולי. אחד מהם זה דבר מאוד מאוד מציק. אני חייב לאהוב את עצמי כדי להתחבר לכוח הסגולי. זאת אומרת, זה ממש, לצערי, זה עניין מעכב. זאת אומרת, אי אפשר לדלג על הדבר הזה. אני לא יכול לסנות עצמי ולהיות מחובר לכוח הסגולי. כוח הסגולי הוא כמו אבן שואבת, כמו מגנט. וכשאני מחובר אליו מתוך אהבה, אז הוא מגנט מושך. כשאני מחובר אליו מתוך כאב וחוסר אהבה, הוא מגנט דוחה. ולכן יש עניין גדול שאני רוצה ללמוד איך להתחבר נכון לכוח הסגולי שבי. הדבר המרכזי שהוא בעצם מאפשר לי להתחבר אליו נכון זה נוכחות. להיות בנוכחות. ככל שאני מסכים להיות בנוכחות, להיות נוכח במציאות, אז אני מאפשר לכוח הזה, פשוט אני מפתח אותו. הוא פשוט ממש כוח שאפשר לפתח אותו, שנמצא אצל כל אחד מאיתנו כמו גרעין, והוא יכול להיות כמו כדור, ויכול להיות כמו כדור גדול, ויכול להיות כמו מבנה ממש גדול.
זה עניין מאוד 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 עמוק, איך אני לומד לאט לאט להאמין בכוחות שלי, בכוחות שלי, בכוחות שעוברים דרכי, בכוחות הסגוליים שיש דרכי, לכל אחד ואחת מאיתנו. מי שמגלה בגמרא את העוצמה הזאת של הכוח הסגולי, אני אומר, תקרא עליו, כי הוא באמת פלא גדול, היה הלל הזקן. הלל הזקן הייתה לו יכולת להיות מחובר, הוא נגע בסוג של הערה, במובן הזה של הכוח הסגולי, ממש. הלל הזקן היה מה שנקרא איש מואר. וככה כתוב עליו בגמרא, אני אקריא את מה שכתבו עליו בגמרא. אמרו עליו על הלל זקן, כשהיה שמח בשמחת בית השואבה, היה לו איזו שמחה מסוימת שהוא הגיע אליה, אמר כך, אם אני כאן, הכל כאן. פלא גדול. אם אני כאן, הכל קל. כאן. ואם איני כאן, מי כאן? הוא היה אומר, למקום שאני אוהב, שם רגליים מוליכות אותי. ועוד דבר שהוא היה אומר, אם תבוא אל ביתי, אני אבוא אל ביתך. אם לא תבוא אל ביתי, אני לא אבוא אל ביתך. איזה מתיקות. קודם כל אתה קורא את זה, אתה אומר, קודם כל בלי לפרש את זה, איזה מתיקות נפלאה. אם תבוא אל ביתי, אני אבוא אל ביתך. לא תבוא אל ביתי, לא אבוא אל ביתך. נשמע הגיוני. ואם אני כאן, הכל כאן. וזה בעיניי נקודה שהיא... יסוד מאוד מאוד גדול. זאת אומרת, ככל שאני לומד להחזיר לעצמי את הכוח הסגולי שלי, אני מקבל בחינה של גילוי של הלל הזקן, שהוא גילה, אם אני כאן, הכל כאן. יש בזה כמה וכמה רבדים, שלום עליכם, רבדים נפלאים, ואני אגע בנקודה שהיא שייכת לעניין שלנו, אם אני כאן, הכל כאן. זאת אומרת, אם כל אחד מאיתנו, כשאני ניגש למציאות, ואני אומר לעצמי את המילים האלה, אם אני כאן, הכל כאן, זה מדהים. זה משפט משנה תודעה, ממש ככה. בהרבה סיטואציות, אני יכול להגיע, ואני לא רוצה להפריע. זאת אומרת, אני מרגיש את עצמי נעלם, לא תופס מקום. או כשאני נמצא, אני באמת תופס מקום בצורה שהיא בעצם מכחישה את הכוח של האחר. שלום עליכם. היכולת שלי להגיע למקום שאני אומר, אני כאן. אני כאן. אני כאן זה אומר שבהמון המון המון סיטואציות, המאמץ שלי הוא לא מאמין שאני כאן. בהמון סיטואציות חברתיות, אני מרגיש שאני צריך להגיד משהו. למה אני חייב להגיד משהו? כי אני לא כאן. כי אני לא מאמין שאם אני כאן, הכל כאן. זאת אומרת שאני לא צריך להגיד כלום. איזה חוויה מדהימה זה שאתה מגיע למקום, ואומרים לך, תקשיב, אתה לא צריך להצחיק אותי, אתה לא צריך להיות שנון, אתה גם לא צריך להיות נחמד, אתה לא צריך להיות, להראות אף אחד מהכישרונות שלך, אתה לא צריך למכור את עצמך, בשביל להצדיק את הקיום שלך, אם אתה כאן, הכל כאן, זה פשוט בסדר. עצם התודעה הזאת, שאני מרשה לעצמי, פשוט להיות כאן, במפגשים מסוימים, ולאט לאט בכל מפגש במהלך החיים שלי, זה משנה תודעה מאוד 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 גדול, שהאב טיפוס שלו זה הלל הזקן. אם אני כאן, הכל כאן. ואם איני כאן, מי כאן? זאת אומרת, אם אני לא כאן, אז מי זה מי שמדבר פה? התוך של האישיות שלנו נקרא מי, המהות שלי נקראת מי. אומר הלל הזקן, גם כשאני לא בתודעה רגשית של נוכחות, אני יודע שהמהות שלי עדיין נמצאת כאן. אבל באופן עקרוני, אם אני לא כאן, אז מה בדיוק נמצא כאן? מה? זאת אומרת,
אני מגלה שהייתי באיזה מקום מסוים, אבל, והבאתי את הכל, אמרתי את כל הדברים הנכונים. רק דבר אחד, לא הבאתי שם. את עצמי. אז מה בדיוק הלך שם? יש לנו קשרים ארוכים, קשרים ארוכים שאנחנו מכירים אנשים, ואנחנו עושים את כל המאמץ לא להביא את עצמנו לקשרים האלה. באומנות נפלאה. כי אני לא מאמין בי. לא שאני לא מאמין בכישרון שלי, אני משתמש בכישרון שלי כדי לחסות את עצמי. אני משתמש ביכולות שלי כדי לחסות את עצמי. המון המון קשרים שאני לא העזתי פשוט להיות. להיות בשקט עם הבן אדם הזה. להיות פגיע עם הבן אדם הזה. אז מה הוא בעצם פגש? הוא פגש סוג של קליפה שלי. סוג של מעטה על מעטה על מעטה שלי. מה היה כאן בעצם? כשאני מחובר למקום הזה שנקרא אני, אז אני עובד בלי מאמץ. זאת אומרת, במקום התנועה שאומרת שכשאני מנותק מהמקור הסגולי שלי, אני מכריח את עצמי לעשות פעולות. זה נקרא שהרגליים שלי, אני בעצם משתמש בכוח של כפייה, התקפיה, כדי לעשות פעולות. אבל כשאני מחובר בעצם לכוח הסגולי שבי, אז למקום שאני אוהב, שם רגליים מוליכות אותי. זאת אומרת, עולם העשייה הוא עולם שכשאני מתחיל להתחבר למקור הסגולי שבי, הוא פשוט עולם שקורה. פלא גדול. אחד מהפסוקים שבו אנחנו מצווים על השבת, אומר, ששת ימים תעשה מלאכה. תעשה מלאכה. מהשילוח הוא מדייק את זה שכתוב תעשה, ולא תעשה. תעשה. הוא אומר, מה זה תעשה מלאכה? מאליה. הוא אומר, ככל שאני מחובר לכוח הסגולי שלי, לנקודת השבת שנמצאת בתוכי, אז ששת ימים המלאכה היא נעשית. זאת אומרת, זה לא שאני לא פועל, אבל אני פועל בעצם כתוצאה של אהבה. למקום שאני אוהב, שם רגליים מוליכות אותי. זאת אומרת, הדברים נהיים יותר פשוטים. כי כשאני לא מחובר למקום הסגולי, מה שקורה איתי זה שבהמון המון סיטואציות, כאלה ואחרות, אני פועל המון על האנרגיה שאומרת, צריך, לא נעים, יש עניין כזה. אני נותן דין וחשבון לאנשים שהכרתי לפני שנייה, כל הזמן. אני בעבודה מתמדת לרצות את האנשים שסביבי, או בכלל את היקום. יש בתוכי איזה מתח מתמיד סביב הלסת, או סביב הכתפיים. יש בזה סוד מאוד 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 גדול, ככל שאני חוזר ומתחבר לכוח הסגולי שנמצא בתוכי, אני נותן לו להוביל ולהיות המדריך שלי. אבל אם אני לא אתן לו, אם אני לא אסכים בעצם להתמסר להווה, למה שקורה, להיות נוכח, אז אני לא אוכל לתת לכוח הסגולי הזה להיות המדריך שלי. אני בהרבה סיטואציות אומר, איפה ההדרכה הפנימית שלי? ההדרכה הפנימית שלי היא קשורה לכוח הסגולי שנמצא בתוכי. זאת היא ההדרכה הפנימית שלי. איך אני מגיע להדרכה הפנימית הזאת? הוא אומר הלל הזקן, אם תבוא לביתי, אבוא לביתך. הוא אומר ככה, תקשיב. אתה רוצה שאני אבוא לביתך? שאני אהיה נוכח אצלך בתוך הלב? ההדרכה הפנימית תהיה נוכחת? אין בעיה. בשביל זה אתה צריך להיות נוכח. זאת אומרת, אתה רוצה להתחבר להדרכה הפנימית שבך, אתה חייב לתרגל נוכחות. תיכנס לבית. הוא אומר, הלל, אתה כל הזמן מחוץ לבית שלי. אז איך אני אכנס לתוך הבית שלך, שנמצא פה בתוך הלב שלך? הלל אומר את זה בעצם בשמו של הבורא, בשם ההדרכה הפנימית, בשם המקום שאליו הוא בעצם הצליח להגיע. הוא אומר, אם תבוא אל ביתי, אני אבוא אל ביתך. ואם לא תבוא אל ביתי, אני לא אבוא לביתך. תקשיב, אני קולט שאתה ממש כועס עליי.
אבל אם לא תבוא לביתי, אני לא אבוא לביתך. פלא גדול. הקדוש ברוך הוא הבורא, הוא מחובר לכוח הסגולי שבו. פלא גדול. עכשיו, להיות ליד בן אדם שמחובר לכוח הסגולי שבו, זה לא פשוט. זה חוויה אפילו די מטרידה. וגם להיות ליד הבורא, שהוא כל כך מחובר לכוח הסגולי שבו, זה מאוד מאוד לא פשוט. במיוחד כשאני לא מחובר לכוח הסגולי שבי. אני מתחיל להתעצבן עליו. אני אומר לו, תקשיב, אני האמנתי בך הרבה זמן. אומר לי, הבורא, יופי, אני נורא שמח שהאמנת בי. כן, אני האמנתי שאם אני מבקש לך משהו, אתה נותן לי אותו. יפה. ואתה לא נתת לי את מה שביקשתי. ואני עכשיו מתחיל לאכול עליך סרט. באחד הפעמים שאמרתי את זה לקדוש ברוך הוא, אני הצלחתי להבין שהוא לא עובד בלרצות אותי. אמרתי, וואו, זה פשוט מדהים. הוא לא מצטדק כשאני אומר לו את זה, הוא לא מתנצל, הוא ממשיך בשלו, הוא פשוט עושה את העניין שלו, הוא הבורא. זאת אומרת, אני יכול לבוא לבית שלו, אני יכול להיכנס למהלך של הנוכחות כדי לשמוע מה בעצם אני מקבל שם, או שאני יכול לא. אותו דבר כשאני פוגש בן אדם שהוא מחובר לכוח הסגולי שבו, ואני לא מחובר לכוח הסגולי שבי, הוא מתחיל לעצבן אותי. אני אומר לו, תקשיב, אני מצפה שתרצה אותי, והוא לא מרצה אותי. הוא אפילו לא מצטדק על זה שהוא לא מרצה אותי. כי הוא בשלו. זה לא שהוא לא רואה אותי, זה לא שאין לו אמפתיה אליי, אבל הוא מבין שזה לא באמת יעזור. הוא אומר לי, תקשיב, אם תבוא אל ביתי, אני אבוא אל ביתך. אבל אני כבר גיליתי מה זה החוויה של בית, ואני לא מתכוון לצאת. צר לי. פלא גדול. אני אומר לבן אדם הזה, תקשיב, החיים הם ככה וככה וככה וככה, בכעס, בתרדה, במאמץ, והאדם שמחובר לכוח הסגולי אומר לי, תקשיב, אני כבר לא מדבר בשפה הזאת, סליחה, אבל אני פשוט טעמתי טעם אחר. זה חוויה מאוד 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 שוברת, כשאנחנו פוגשים את המראה הזאת של בן אדם שהוא נמצא במקום שלו. זה גם חוויה שוברת שאני נפגש מול הבורא במקומות שאני ציפיתי ממנו שהוא יהיה במצב מסוים, ואני פתאום קולט כל מיני הסכמים תת-קרקעיים שעשיתי איתו בכל מיני מצבים בחיים. אתה תעשה לי טוב, אני אעשה לך טוב, סגור. והוא פשוט לא עמד בעסק הזה. הוא כל הזמן חזר את המנטרה הזאת שאומרת, אם תבוא אל ביתי, אבוא אל ביתך. תקשיב, בוא הביתה. תשמע, אם תסכים להיות בנוכחות, תוכל לשמוע את ההדרכה הפנימית. פלא גדול. היכולת שלי להאמין שאם אני כאן, הכל כאן, היא יכולת שאני מפסיק להתאמץ. אני מפסיק להתאמץ בלהביא את עצמי בצורה שהיא מופרזת, שהיא במאמץ מיותר. אני מאמין שעצם הנוכחות שלי היא אומרת הכל. ככל שאני מחובר לזה יותר, אני רואה שזה פועל את הפעולה. ומתוך זה, פתאום אני מגלה תובנות על החיים שלי ודברים נפלאים. הרבה מהכוח של הרדיפה שלי במהלך החיים הוא כוח שאני רודף, כי אני לא מחובר לכוח הסגולי שלי. כשהרדיפה שלי, אני רודף, בעצם אני באמביציה, בעשייה, לא מתוך הכוח הסגולי, בזמן שאני ברדיפה, אני בעצם בבריחה. הרודף והבורח, הם נראים מאוד מאוד דומים אחד לשני. פלא גדול. אני בעצם ברדיפה אחרי איזה משהו, אבל כיוון שאני לא מחובר לכוח הסגולי שבי, אז אני בורח באותו זמן שאני רודף, אני בורח מזמן אינטימי עם עצמי. רדיפה זה אחלה דבר, אבל צריך לראות מאיפה אני רודף. סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודפהו. ככה כתוב בתהילים.
חזל אומרים, מה זה בקש שלום ורודפהו? בקש שלום במקומך ורודפהו במקום אחר. פלא גדול, ככה כתוב. בקש שלום במקום שלך ותרדוף שלום במקום אחר. זאת אומרת, במקום שלי אני צריך לראות איך אני מחזק אותו. לא נמצא שם ברדיפה. אני צריך לברר את המקום הרודף, שאני לא רודף את עצמי, שאני לא באיזה מרדף של לצוד את עצמי, לנסות להוציא מעצמי איזה מיץ של כאב. כל עוד אני פועל מתוך מקום של להכאיב לעצם האישיות שלי, אני חווה חוויה של סבל מניסיון להצליח בחיים. אין לדברים אף פעם את העונג כשאני מזהה בעצם שהצלחתי להגיע למה שרציתי, כי אני כל הזמן ברדיפה. או שאני בורח מעצמי ברדיפה הזאת, או שאני רודף את עצמי. בקש שלום ורודפהו, זאת אומרת, אני מבקש שלום. אני לא רודף אותו. אני מבקש אותו, הכוונה, אני יושב, אני מסכים לשבת עם עצמי. אם אני פועל מתוך מקום שאני מסכים לשבת עם עצמי, משהו בתוכי מצליח לרדוף נכון את הרדיפה. זה מאוד מאוד עמוק. בתוך החיפוש הזה אחרי הכוח הסגולי, אני בעצם פוגש את הקצב של החיים מול הקצב שלי. יש לכל אחד ואחת מאיתנו קצב חיים אחר. יש בן אדם שהוא מהיר מאוד, יש בן אדם שהוא מהיר פחות, יש בן אדם שהוא מהיר הרבה פחות. פלא גדול, כל אחד עם היכולות שלו. מה קורה כשבן אדם מהיר מאוד מתחתן עם בן אדם איטי מאוד? איזה חוויה מדכאת. טוב, אני מחכה באוטו. אוקיי? אני כמה דקות מגיע? כמה דקות? כמה דקות? אחרי חצי שעה נגמר הדלק. טוב, אתה מלחיץ אותי. מה אני אעשה? איחרנו, לא איחרנו. כן, איחרנו, נכון? איחרנו כי שמנו זמן. המלחמות האלה בין האיטי והמהיר זה מלחמות לא פשוטות. אם אני מנסה לשים לב לקצב של החיים, הקצב של 2018 תשע"ט הוא קצב מאוד מאוד מהיר. אם אני אסתכל על צורת החיים שאנחנו חיים, שבעודי עכשיו מדבר איתכם אני נמצא מול פייסבוק בלייב ומקבל פה הודעות, אני בעצם מבין שאנחנו חיים בקצב שנקרא הפרעות קשב וריכוז. ממש. זאת אומרת, אנחנו נמצאים, הנה הלכנו עכשיו, גל ואני נסענו לפה לשיעור, ואנחנו מגיעים לרמזור, אנחנו רואים הרמזור ירוק, וכל המכוניות עומדות, אף אחת לא צופרת. כמו באירופה. למה? כולם בטלפון אומרים, איזה יופי, אפשר לנצל את הזמן, שלא יהיה ביטול, זמן ביטול כזה. כל אחד אומר, טוב, בשביל מה יש רמזורים? אנחנו בעצם עוסקים, אנחנו נמצאים בכל מיני מקומות שזה לא יאומן. אנחנו ממש נמצאים בכל מיני מקומות ועם קבוצות ועם קהילות תוך כדי תנועה. זה פלא גדול. זאת אומרת, אם רק נדמיין שהשיחות שלנו זה עם אנשים שנמצאים לידינו, אנחנו פוגשים כמות לא שפויה של אנשים בכל דקה ודקה. ואנחנו נמצאים בכמה מקומות בעת ובעונה אחת. אני לא בא עם אג'נדה לצאת נגד הקדמה. אני רק מדבר על עצמי שיש לי בעיות קשב וריכוז, וזה הולך מצוין עם זה, עם הדבר הזה. כשאני מנסה לחזור לנוכחות שלי, אני מנסה לראות מהו הניגון שלי, מהו הקצב האישי שלי. יש אנשים שהקצב הסגולי שלהם הוא קצב מהיר יותר, ויש אנשים שהקצב הסגולי שלהם הוא קצב איטי יותר. אני לא יכול לכבד את הקצב שלי עד שאני לא מחובר לכוח הסגולי שנמצא בתוכי. שלום עליכם. עד שאני לא מחובר לכוח הסגולי שנמצא בי, אני לא יכול לכבד את הקצב הפנימי שנמצא בתוכי, לא מסוגל.
ברגע שאני אהיה מחובר לכוח הסגולי, יכול להיות שפתאום אני אהיה הרבה יותר איתי ממה שאני מתנהג. איך אני יכול לדעת שאני לא מחובר לכוח הסגולי מול קצב החיים? כשאני רואה שהבן אדם שנורא נורא נורא מעצבן אותי, הוא מעצבן אותי בגלל הקצב שלו. אני רואה שאני מזלזל באנשים קצב איתי, או שאני בז להם, או שהם פשוט מוציאים אותי מדעתי. אני מבין שהדרך שמוציאים אותי מדעתי היא לא עם פרופורציה למציאות, היא בעצם הרבה יותר רגשית. זה הרבה יותר, הפך להיות הרבה יותר אמוציונלי הסיפור הזה, ואני מגיב לזה בצורה מאוד מאוד קשה. אז אני מבין שאני, יש לי עניין לחקור בתוכי את הכוח הסגולי, האם אני מחובר לקצב שלי. הכוח הסגולי יש לו המון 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 דברים לא פשוטים שהוא מגלה לי, שלום עליכם. הוא מגלה לי המון דברים על עצמי, חלק מהגילויים שהוא מגלה לי על עצמי, זה תקשיב, אתה יכול להילחם עד מחר בקצב שלך, אבל זה הקצב שלך. ולפעמים להפך, אני אגלה דווקא מחיבור לכוח הסגולי שבי, אני אגלה שאני הרבה יותר מהיר ממה שחשבתי, ולא הרשיתי לעצמי. הרבה פעמים דווקא כשאני לא מחובר לכוח הסגולי שבי, אני יכול להיות נמנע מלעשות המון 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 דברים. גם במהירות וברדיפה יש להם מקום. בקש שלום ממקומך ורוטפהו במקום אחר. זאת אומרת, אני לומד לאט לאט לראות איך אני כן נותן מענה לצורך להיות בכוחות, בעוצמות, בעשייה, כל אחד בתנועה שלו. אבל אני כן רואה שהעשייה שלי היא לא מנותקת ממי שאני. אני יוצא מנקודת בסיס שאומרת, אם אני כאן, הכל כאן. אני בוחן את זה בכל מיני חלקי החיים שלי. אני מסתכל האם כשאני הולך לעבודה, האם אני כאן, הכל כאן, או שאני בכלל לא כאן. ואז מי היה כאן בכלל? אני מתבונן בכל מיני סיטואציות, ואז אני רואה האם אני מסכים לבקש שלום במקום שלי. לא לרדוף אחריו. כשאני מנסה לרדוף שלום במקום שלי, אני לא רודף שלום, אני רודף את עצמי. אני פשוט במרדף. מאוד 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 מכאיב. כשאני נח מהמרדף הזה, אני מבקש שלום, ואני בונה בעצם מרחב יציב של אישיות, והמרחב היציב של האישיות הזה, הוא לאט לאט מגלה לי מה אני צריך לעשות. לא מה צריך לעשות, אין כזה דבר שנקרא צריך לעשות. המושג צריך לעשות הוא מושג שהולך ולאט לאט מאבד את המשמעות שלו, והמושג היותר חזק שמתגלה הוא נקרא מה אני צריך לעשות. ויותר מזה, מה אני צריך לעשות עכשיו. פלא גדול. מה צריך לעשות זה בעצם נקרא אג'נדה. זה ממש מה שזה. אג'נדה. זה ללכת על הצד של החיים של העקרונות. מי שהולך על הצד של החיים של העקרונות, בהצלחה גדולה. זה קצת מבאס לחיות עם בן אדם שהוא חי על העקרונות כל הזמן. כמה עקרונות אנחנו יכולים לאמץ לעצמנו? אנחנו יכולים לתפוס את הבן אדם לידינו שהוא אוכל אוכל לא בריא, שהוא לא שומר בדיוק את הכשרות שאני שומר. ברגע שאני מעביר את המשקל של החיים שלי ממה צריך לעשות, שזה בעצם יוצר המון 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 הקפדה ודינים על האנשים שלידי, למה אני צריך לעשות, זה מחזק את הכוח הסגולי שבי. פלא גדול. אני מחזק פשוט את הנוכחות שלי, ואני שואל אותה, מה אני עושה עם הדבר הזה? ככל שאני מבקש שלום מהמקום שלי, בצורה פשוטה, להיות בשלום עם עצמי, אני לאט לאט מגלה מה הדרייב הפנימי שבי מבקש. מה הפשן הפנימי שבי מבקש. לפעמים זה יהיה בלי פרופורציה. לפעמים כשאני מנסה להתחבר ללקוח הסגולי שבי, זה אומר שאני אהיה עכשיו כמה שנים בתרדמה של עולם העשייה. זה מאוד מאוד מלחיץ. אני לא יודע אם אני בדיכאון, או אם אני לא בדיכאון, זה קשה לדעת מבחוץ, קשה לדעת מבפנים. אבל אין לי ברירה. כי אני בוחר להעביר את משקל החיים שלי מאיך שצריך לחיות, ללחיות. יש לי עניין לברר את הקצב הפנימי של החיים שלי, וגם יש לי עניין לעשות את זה פעם בכמה זמן, כי זה דבר שמשתנה.
אם אני מחובר לכוח הסגולי שבי, יכול להיות שעכשיו פתאום יהיה לי קצב נורא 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 איתי, והוא יהיה ככה למשך כמה חודשים או כמה שנים, ופתאום אחרי זה יהיה לי קצב מאוד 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 מהיר. והכל יהיה אני, כי אם אני כאן, הכל כאן. אז יש לי פתאום איזה ביטחון כזה, שהוא מאפשר לי לראות את החיים שלי בהתבוננות אחרת לגמרי. המון המון מהאיסורים שיש לי במהלך החיים, הם מגיעים בגלל שאני לא חי את הקצב הפנימי שלי. אם מהר ואם לאט. אני לא מחובר אליו. הסיבה שאני לא מחובר אליו זה כי אני לא מחובר לכוח הסגולי שבי. הכוח הסגולי שבי אומר, אני מביא את עצמי. אני כאן. אני כאן. אני מגיע למקום, אני יודע שהבסיס זה לא מה שאני אגיד. הבסיס זה אני. ממש ככה. אני כרגע אומר שאני ועצמי זה אותו עניין, לצורך העניין. מה זה אומר? תודה רבה. מה זה אני ומה זה עצמי? אז אני, בעצם המקום הזה שנקרא אני, להיות אני, זה בעצם אומר שכשאני יושב עם הבן אדם שלידי, אני יושב איתו. זאת אומרת, אני מוריד את כל, אני אגיד מה זה הסור מרע של זה קודם כל, כי זה חלק מהפסוק הזה. סור מרע ועשה טוב. מה זה לא אני? לא אני זה בעצם אני מרשה לעצמי פתאום, אפילו במחשבה שלי, לא להגיד שום דבר. לא להיות מצחיק. אני מרשה לעצמי. זה תרגול שאני חייב להגיד לכם שאני עושה הרבה פעמים. לפעמים קצת מלחיץ אותי השיעור הזה, בימי שני ורביעי. אני אומר, וואי, באים כל כך הרבה אנשים כאלה נפלאים ומכובדים ומדהימים. מה אני אגיד להם? ואז אני אומר, אני לא אגיד להם כלום. אני אשב ככה. ככה. איזה פלא זה. ואז אני אומר את זה, אומר, וואו, זה מרגיע אותי. זה עושה לי טוב לחשוב על זה. למה? כי אני בעצם מבין שהנקודה העמוקה שאנחנו באים להביא זה את עצמנו. זה באמת מה שאנחנו מביאים. זאת אומרת, זה פשוט מה שאנחנו מביאים. פשוט כל עצומת לב לרעשי רקע מסביב, זה המון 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 דברים שמייפים את זה. זאת אומרת, בכל מקרה, גם אם אני אביא את עצמי וגם אם אני לא אביא את עצמי, אני אהיה שם. אבל הנקודה שאני אשים לב שאני נמצא שם. זאת אומרת, אני זוכר שפעם, באמת אני אשתף אתכם בעניין שאני הייתי מעביר שיעורים כבר הרבה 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 שנים, ובהתחלה שהייתי מעביר שיעורים, הם היו שיעורים מאוד מאוד לא מובנים, לאט לאט הם התחילו להיות יותר מובנים. זה היה שיעורים כמו, כל שיעור היה כמו תפילת יום כיפור, שיעורים של 4-5 שעות. אנשים היו מגיעים, את זוכרת את זה כן, ואנשים פשוט היו מגיעים, לא משנה באיזה שלב הגעת, זה לא היה מאוחר מדי. ואנשים יוצאים אחרי 5 שעות ושואלים אותם, מה היה השיעור? הם אומרים, אין לי מושג מה היה השיעור. לא יודע, היה מדהים, לא יודע מה היה השיעור. לא יכול לחזור על מילה. גם אני היו שואלים אותם, מה היה השיעור? אני אומר, הייתי אומר, אני לא יודע. גם לא הייתי מכין שיעורים בכלל, הייתי פשוט בא ומדבר. ואנשים היו באים, ופעם אחת בא אליי מישהו, אמר לי, שמע, אני פשוט באתי כדי לשמוע את הקול שלך. אמרתי, וואו, שמע, זה היה יכול ממש להעליב אותי מה שאמרת עכשיו. זאת אומרת, לא באת לשמוע מילה ממה שאני אומר. כלום. לא מעניין אותי מילה ממה שאתה אומר. פשוט הקול שלך הוא עושה לי טוב. והבנתי שזה אפילו יותר עמוק מהקול. הנוכחות שלנו עושה טוב אחד לשני. פלא גדול. המגיד ממזריץ' הוא מספר שהעיקר הרפואה היא מגיעה מהרופא ולא מהתרופות. פלא גדול. הרופא עצמו יש בו כוח סגולי מרפא. בכל אחד מאיתנו יש כוח סגולי מרפא. עכשיו, הכוחות האלה הם כוחות עטופים בהמון המון המון כישרונות ויופי ושירה ודיבור וצחוק
ושנינות, ואלה כוחות מדהימים וחשובים, ואני לא מזלזל בהם בכלל. אבל אני רוצה רגע אחד להדמים את כל הכוחות האלה, את כל העטיפות שיש לנו מבחוץ. אלה לא עטיפות שקריות, בכלל לא, אלה עטיפות מאוד מאוד חשובות, ואני רוצה לשים אותם במקום הנכון שלהם. אני לרגע אחד פתאום מוריד את העטיפות האלה, מוריד את השנינות ומוריד את הצחוק ומוריד את הדיבור ומוריד את המילים ומוריד את הניגון. מה נשאר? נשאר אתה, נשאר את, נשאר משהו בבסיס של האישיות שלנו שהוא מאוד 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 חזק, שלפעמים מרוב העטיפות קשה לי לראות אותו, קשה לי לשים תשומת לב. מה שיקרה זה שאם אני אתן תשומת לב למקום הבסיסי הזה, הוא יגדל. ככל שהוא יגדל, הוא יקבל נוכחות מאוד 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 גדולה, ואז יקרה משהו מדהים, שזה משהו שאני מספר לכם בחוויה שלי, מהמעט שאני מצליח לגעת בכוח הסגולי שלי. זה מגלה לי בעצם מה להגיד, זה מגלה לי מה התחביבים שלי, זה מגלה לי מה הרצונות שלי. כיוון שאני לא חייב את הדין והחשבון לבחוץ, אני חייב את הדין והחשבון לבפנים. ופתאום זה מתחיל לפלוט כל מיני דברים, וזה גם כן יכול להרשות לעצמו לפלוט דברים כאלה, ואחרי כמה שנים דברים אחרים, ועדיין זה יהיה אני. זאת אומרת, אם אני מחובר למקום הזה, זה מאוד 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 משמעותי, כשאתה רואה בן אדם שהוא מחובר למקום הזה, או בן אדם שהוא לא מחובר למקום הזה. כשאני לא מחובר למקום הזה בתוכי, אני גם יכול לזהות את זה על עצמי, שכשאני לא מחובר למקום הזה בתוכי, מיד אני יכול להיכנס לפחדים מאוד מאוד גדולים, ממש לחרדה. אני יכול ממש לפחד ולהתאמץ מאוד, להתעייף מאוד, לחוות חוויה של עייפות, של לאות. פעם אחת הלכתי למכולת נפלאה, ובמכולת הזאת הייתה מוכרת נחמדה מאוד, והיא הבן פורת יוסף, מה שנקרא. כל תנועה שלה זה תנועה עם הרבה רגישות, עם הרבה קצב מאוד מאוד קשוב ואיתי. עכשיו היו שם 20 אנשים שכולם לחוצים טילים, תקשיבי, אני צריך את הסיגרות האלה, ותביא לי את זה. והיא זזה לאט לאט, הולכת לכיוון הזה, מוציאה סיגריה, קופסה אחת. אתה רצית את החברה הזאת? לא. רציתי את החברה השנייה? בסדר. והיא לאט לאט מסתובבת, ובאים עוד אנשים. ואני אומר, וואו, מה הולך פה? והיא פשוט ממשיכה בשלה, ואנשים נהיים יותר ויותר עצבניים, והיא נהיית יותר ויותר איטית, ככל שהם נהיים יותר ויותר עצבניים. ואני אומר, מה יצא בסוף הסיפור הזה? זה ממש סיפור טרגי, היה לי ממש רחמנות על הגברת הזאת. עכשיו, יכול להיות שהיא הייתה במקומה, אבל יכול להיות שהיא נתנה מתנה גדולה לאנשים האלה. זה יכול להיות ממש עבודה של בן אדם, עבודה מודעת של בן אדם, להיות איתי מול האנשים הכי עצבניים בעולם. זה באמת, באמת, באמת חוויה מדהימה. ויכול להיות שהיא הייתה מחוברת לכוח הסגולי שלה, זאת אומרת משלימה עם הקצב שלה ומבינה שזה בסדר, הקצב שלה הוא מצוין, הוא יכתיב לה את העבודה שלה ולא היא תנסה להכתיב לו את העבודה שלה, אז יכול להיות שהיה לה הרבה פחות איסורים. אנחנו מוצאים את עצמנו בעבודות שלא מתאימות למקצב הפנימי שלנו, אנחנו מוצאים את עצמנו בסיטואציות חברתיות שלא מתאימות למקצב הפנימי שלנו, כי צריך. מוצאים את עצמנו עם בן זוג שהוא לא מתאים למקצב הפנימי שלנו, הוא לא מכבד אותו. אם אני מזהה שאין פה ערך לכוח הסגולי שבי, אני לא יכול להיות במקום כזה. כי אני אבין שמה שאני לא אגיד, הוא ינסה לחפות על מי שאני. וזה מאוד מאוד כואב. ברגע שאני מתחיל להתחבר למקום הזה, אני שלם איתו. אני לא נבעל בעצם ממקום שהוא בעצם פוגש את הדיסרמוניה בעניין הזה. ואני לומד את זה מדרכו של הבורא. שהמון המון אנשים
יכולים להגיד לו שהוא מדהים, המון אנשים יכולים להגיד לו שהוא נוראי, אבל הוא ימשיך להיות הוא. הוא ימשיך לעשות את מה שהוא. הוא לא יוצא, הוא לא מפספס את המקום הזה. זה פלא גדול. לכן ככל שאני מתחבר למקום הזה שנקרא אני, המקום הזה שנקרא אני, הוא מגלה לי מה לעשות. אני יודע שגם כשאני מחובר לכוח הסגולי שבי, יכול לקרות דברים לא פשוטים, אני יכול לאבד קשרים. יש קשרים שהולכים להפסיק להיות ברגע שאני אהיה אני. זאת אומרת, אני יודע שיש המון המון קשרים שאני עובד עליהם שעות נוספות כדי לתחזק אותם בלא להיות אני. אני בעצם מדבר את העטיפות שלי ואני לא מצליח להביא את המקום הזה שנקרא אני. כשאני מצליח לשחרר את המקום הזה, ואני בעצם מבין שכדי להתחבר לכוח הסגולי, אני לוקח בחשבון שיהיו קשרים שאני הולך לאבד. ויהיו סוגים של מערכות מסוימים שהם הולכים להשתנות ברגע שאני אביא את עצמי. אני ניגש ללימוד מתוך הכוח הסגולי שבי. זאת אומרת, לפני שאני ניגש לסיטואציה, אני נעצר, ואני מתחבר לכוח הסגולי שבי. זה נקרא סור מרע ועשה טוב. מה זה סור מרע ועשה טוב? כל פעולה שהייתה איתי מקודם, כשאני עכשיו עובר לפעולה חדשה, אני חייב לשחרר את מה שהייתי מקודם, כי מקודם זה היה טוב, אבל עכשיו זה יהיה לי רע. סור מרע, אתה בא מבחוץ ואתה נכנס לבית, אל תביא את הבחוץ לבית, תעצור רגע, תנשום, סור מרע ועשה טוב. זאת אומרת, תתחבר שוב פעם לכוח הסגולי שבך, כי הוא מאפשר לך להחליף בגדים. אם אני מחובר לכוח הסגולי שבי, אני מאפשר לעצמי לעבור שינויים. ברגע שאני מגיע מהבחוץ ומביא אותו פנימה, לתוך המקום לבית שלי או למשפחה שלי, אני פשוט מאבד את המקום הזה שנקרא אני כאן. בזוהר מביא שהסכמה להתחבר לכוח הסגולי שבי נקראת קידוש. פלא גדול. קידוש זה אומר אני נבחר. כי בנו בחרת. זאת אומרת, נבחר זה בעצם אומר מישהו בוחר בי. פלא גדול, זה מאוד מאוד עמוק. מישהו בוחר בי במובן הסגולי שבי. זה מאוד מאוד חזק. למדנו בזוהר שבתחילת הקידוש המקדש הוא בעצם זה שמנסה להעביר את כולם, את כל הקהל, איזושהי טרנספורמציה נפשית, להתחבר לכוח הסגולי שבהם, והוא אומר כולם סברי מרנן. ואז האנשים עונים חיים. פלא גדול. בזוהר הוא אומר שבאותו רגע הוא מעביר את כל האנשים ממצב של מוות למצב של חיים. מלאחוז בעץ המוות ללאחוז בעץ החיים. מה זה סברי מרנן? סברי, יש לו שלושה פירושים. פירוש אחד, זה סוברים אתם. מה אתם סוברים? מה תפיסת החיים שלכם? בזוהר הוא מאוד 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 דיכוטומי. הוא אומר, יש שתי תפיסות חיים בלבד, או מוות או חיים. וכל הסיטואציה של היום שלך, היא מגיעה משתי תפיסות החיים האלה. וכל הבחירות של החיים שלי הן מגיעות משתי התפיסות האלה. יש אנשים שאני מסתובב איתם כי אני עדיין מת. כי אני עדיין לא חי. ויש אנשים שאני מסתובב איתם כי אני חי. זה מדהים. זה מאוד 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 עמוק. יש דיבורים שאני מדבר אותם כי אני עדיין לא מרשה לעצמי להיות אדם חי. ויש דיבורים שאני מדבר אותם כי אני חי. מה אתם סוברים? עיני חול אליך יסברו. לסבר זה בעצם ליצור כלי. מה שאתה בעצם מסבר לעצמך, זה מה שיהיה לך. אם אתה משאר לעצמך חיים,
יהיה לך חיים. אם אני בעצם מחליט שאני רוצה להיות אדם חי, אז יהיה לי חיים. אבל אם אני לא מאמין שאני יכול להיות אדם חי, אז אני ממשיך לעצמי בעצם בחירות מתסכלות במהלך היום יום. פירוש אחד של סברי, זה מה אתם סוברים. פירוש שני של סברי, סברי מרנן, זה מנישון לסט. לסט זה בעצם נקרא בארמית לסובר. מה אתה נושא? המקדש שואל כל אחד מהאנשים שיושבים, תקשיב, מה יש לך על הכתפיים, אחי? יש לך שם אומס של המון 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 מחשבות של אנשים אחרים, יש שם המון אשמה, יש שם המון ריצוי, או שלום עליכם, או שיש שם חיים. ואנשים אומרים חיים. אני מוריד מעצמי מהכתפיים שלי את כל התפיסות הכואבות שאני שם על עצמי על הכתפיים, אלה שמעייפות אותי, את כל המחשבות שמוציאות לי אנרגיה במהלך היום, אני מוריד אותם ואני אומר, חיים. פירוש השלישי, סברי מרנן, זה מלשון סבר פנים. איזה פנים מאירות דרכך? פנים של חיים או פנים של הפך החיים? אני מתחבר לכוח הסגולי שבי ואני אומר, חיים. פלא גדול. התשובה לשלושת השאלות האלה היא חיים. העצות מלשון עץ חיים, אמרנו שיש עץ חיים ויש עץ המוות, ובזוהר הוא בעצם אומר שהבחירות שלי הם או מזה או מזה. אילנה דמותה או אילנה דחיה. עץ זה מלשון עצה. יש בתוכי המון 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 עצות פנימיות, חלקם עצות של חיים וחלקם עצות של מוות. איך אני יכול לזהות שהעצות האלה הן עצות של חיים? כשהן מחוברות לכוח הסגולי של האישיות שלי. זאת אומרת שאני שואל את עצמי, גם אם אני לא אגיד כלום, גם אם אני לא אומר כלום, גם אם אני לא אדבר, עדיין אני יודע שבן אדם הזה יואב ירגיש אותי. עדיין תהיה הנוכחות שלי מול הבן אדם הזה. או שאני אומר, אם אני לא אגיד כלום, אם אני לא אצדיק את הקיום שלי, אז לא יהיה פה כלום. כלום. אם אני כאן, הכל כאן. בעצם המקום הזה שאני מסכים להתחבר, הוא מקום מאוד מאוד מאוד, הוא בחירה אחרת במהלך החיים. אני בעצם מבקש לבחור חיים אחרים. רבי זושה, אשתי סיפרה לי סיפור נפלא, רבי זושה ורבי אלימלך, היה להם חרדה קיומית, האם בעצם תפיסת החיים שלהם היא באמת מחוברת לכוח הסגולי שלהם, או שהם פשוט חיים בלה-לה-לנד. לא כתוב את זה ככה במילים האלה, מילה במילה, אבל זה באמת מהפחדים הקיומיים שאני בעצם יכול לפגוש כשאני רוצה להתחבר לטוב של החיים, שאני רוצה להאמין שהחיים יכולים לראות אחרת, זו תודעת חיים אחרת, שהיא בעצם כרגע בעידן שלנו היא נפתחת בצורה יותר מפותחת, בעידן של ההורים שלנו אולי, או של הסבים שלנו, ככל שבעצם אנחנו נמצאים בתקופות יותר הישרדותיות, פחות יש את התודעה הזאת, שיכולה להגיד, אתה יכול להגיע להמון המון המון הישגים, לא מתוך חוויה שאתה לא נמצא בנוכחות, אלא להפך. ככל שתהיה כאן, הכל כאן. הכל יגיע. הפרנסה שלך תגיע, הלימודים שלך יגיעו, הכישרונות שלך יגיעו לידי ביטוי, כל מה שאתה רוצה יגיע לאט לאט בקצב של האישיות שלך. אבל אם אני פתאום מתחבר למקום הזה, אז יש לי איזה פחד שאולי אני מדומיין לגמרי. זאת אומרת, אולי אני מנותק לחלוטין מהחיים. אני בעצם מבקש לחיות את החיים מתוך נקודת שמחה, מתוך נקודת באמת איזשהו אלמנט מסוים של רפיון בפנים שלי. זאת אומרת, זה לא אומר שאני לא אהיה בתנועה, זה לא אומר שאני לא אהיה בעשייה. אני יכול להיות בהמון המון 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 עשייה, אבל מתוך רפיון פנימי. זאת אומרת, בלי
התופעות לוואי של עשייה שהן מתח, מאמץ, שנאה עצמית, רדיפת האנשים שאני אוהב, ועין לא טובה על הבריות. האם כשאני מוותר על כל הדברים האלה, כשאני מוותר על כל התופעות לוואי האלה, בעצם אני לא מוכן שהם יפעילו אותי יותר. אני רוצה שמה שיפעיל אותי יהיה נקודת רפיון פנימי. אני מבקש שלום פנימי. האם כשאני מוכן להיות מחובר למקום הזה, האם אני באמת מחובר או שאני מנותק לחלוטין ואני מדומיין לגמרי ואני חי בלה-לה-לנד? כמו שחששו רבי זושה ורבי אלימלך. זה סיפור שלהם שסיפרה לי אותו אשתי היקרה, על פי הפירוש שהיא פירשה את זה, שיום אחד הם ישבו בסעודת שבת, והם יושבים בסעודת שבת עם הלבושים של שבת והכובע של שבת, קיטל וכל שאר האביזרים הקדושים, שטריימל, נכון? תודה רבה. שטריימל סינתטי. והם יושבים שם ומקבלים עונג, מתחברים לנקודה הפנימית שלהם, סברים הרנן חיים, מתחברים לנקודת החיים, אומרים וואו, וואו, איזה עונג. ואז רבי אלימלך אומר לרבי זושה, תשמע, אני חייב לשתף אותך, יש לי שאלה מחרידה שעוברת לי פרוש פעם בכמה זמן. אומר לו, דבר, כי שומע. אומר לו, אני מפחד, אני שואל את עצמי, האם העונג שאני מרגיש בשבת הוא כי אני מחובר לתוך של האישיות שלי, שאני מתקשר, שאני מתנבא, שאני באמת מצליח כרגע להיות מחובר לנקודה, ובאמת אני באמת מחובר, או שאני פשוט מדומיין על עצמי ואני ממציא את השבת פשוט, וזה שאני באורות בלי שום קשר לשבת. אומר לו רבי זושה, תשמע, גם לי עוברת אותה מחשבה בדיוק, זה ממש מחשבה שמחרידה גם אותי. אמר לו רבי אלימלך, תשמע, יש רק דרך אחת לבדוק את זה. מה? נעשה שבת ביום רביעי. שמע, נביא את כל החברים, נעשה סעודה, נשים את אותם בגדים של שבת, נשיר שירי שבת, ובוא נראה אם עולה האנרגיה הזאת. טוב, הם מתארגנים כבר מיום שלישי, קמים בבוקר מוקדם, שרים שירים לכבוד שבת קודש, קונים אוכל, מתקלחים, טובלים במקווה, אנשים מסתכלים עליהם בחוץ, איזה הזויים, מה זה הדבר הזה? הם באים ככה בתדר של שבת, שבת שלום, שבת שלום, גוד שבס, יום רביעי, ולא שואלה מה זה הקאט הזאת? והם יושבים שם בסעודה, שניהם, והם מתחילים רק לעצום את העיניים ככה עם השטריימל, והקיטל, והם פתאום מתחילים להרגיש איזה את הוויברציות מגיעות אליהם ולהתענג, ממש להתענג. הסתכלו אחד על השני בבעלה. תגיד, גם אתה מרגיש את זה, אחי? מרגיש את זה? שבת קודש. אומר לו, זה אומר שאנחנו מדומיינים לחלוטין, כי היום הוא רביעי. גם אתה וגם אני יודעים את זה. זה אומר שהדמיון שלנו גורם לנו להרגיש, כי את השבת אין שום קשר בין זה לבין מה שקורה במציאות בכלל. זה דמיונות. נפלו שניהם לצער גדול, ואמרו, אין לנו מה לעשות, אלא ללכת למזריץ', לדבר עם הרבי שלנו, המגיד ממזריץ'. באו לפני המגיד ממזריץ' ואמרו לו, רבי, שמע, עשינו מה שעשינו, לבשנו את הקיטל ואת השטריימל, וירד עלינו אור. זה כנראה אומר שאנחנו מדומיינים. אמר להם הרבי, שמעו, זה באמת נראה שאתם מדומיינים. למעשה, אני מניח שכל העיירה שראתה אתכם ביום רביעי, חוזרים הביתה מבית הכנסת, חושבת שאתם אנשים מאוד מאוד מוזרים ומדומיינים. אבל אני אגיד לכם משהו, אתם לא מדומיינים בכלל. כי ברגע שאתם הבשתם את הבגדים של שבת, את הקיטל ואת השטריימל, ברגע שהבאתם את כל הנוכחות שלכם לתודעת שבת, בדין הוא ששבת המלכה הגיעה לבית שלכם. היה בית אחד בתוך העיירה
שהייתה בו שבת קודש פעמיים השבוע. זה הבית שלכם, פלא גדול. אם אני כאן, הכל כאן. זאת אומרת, אם אני מצליח להגיע למקום שאני באמת מחובר לתוך של האישיות שלי, דברים יכולים לקרות בצורה אחרת. כשאני מסתכל על המאמץ שאני מפעיל במהלך השבוע, איך אני מגיע לשבת, לפעמים אני מזהה שאני יצאתי ממקומי. יותר מדי פעמים. זאת אומרת, היו יותר מדי פעמים שבהם אני שכחתי מהכוח הסגולי שלי. העייפות שלי בעצם מהחיים, המקום שאני כבר מאוכזב מהחיים, המקום שכבר נהיה לי כמתים של עייפות, של לאות, שאני אומר, אני כבר קשה לי להאמין בתמימות. חלק מזה מגיע מתוך העייפות שלי, מתוך זה שאני לא זכרתי שיש אני. לא ידעתי, כי לא סיפרו לי. לא ידעתי כמה זה יקר. כמה זה יקר במערכות חיים, שיהיה בעצם בסיס שאומר, אני כאן. כמה זה יקר בעצם במערכות חיים להבין שיש כוח של טוב שהוא נמצא בתוך האישיות שלי, ואם אני מסכים להתחבר אליו, אז טוב מושך טוב. ואם אני לא מצליח להתחבר אליו, אני גם, שאני רודף אחרי טוב, הטוב הזה הוא כאילו תופס את הרגליים ובורח ממני, כי אני נראה לו מפחיד. כי הטוב הזה שאני רודף אחריו, הוא מזהה שאני נזקק, לא שאני מלא בטוב. הדרך של הטוב זה שהוא מתחבר לטוב. דיברנו על זה כמה וכמה פעמים, שזה כלל מאוד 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 בסיסי בבריאה. יאיב חוכמה לחכימין, נותן חוכמה למי שחכם. זה כלל שאני מאוד מאוד מאמין בו, מאוד אוהב אותו. הקדוש ברוך הוא עושה משהו נורא לא הוגן, נורא לא סוציאלי באיזשהו מקום. הוא נותן עשירות למי שעשיר, חוכמה לחכמים ויופי ליפים. למה? כי אני לא יכול בעצם לקבל, להוסיף אם אין לי בעצם את הבסיס. הבסיס זה הכוח הסגולי שבי. אם אני לא מתחבר למקום שבתוכי שהוא כבר חכם, אין לי מה לרדוף אחרי חוכמה. אם אני מרגיש טיפש לחלוטין, אין לי מה לרדוף ללמוד שום דבר עכשיו ככה. כשאני מרגיש שאני לא מבין כלום ולא יודע כלום, ואני אפס, ואני אפס מאופס. זאת לא דרך ללמוד. ללמוד זה בעצם שהחכם מחכים. להתייפות זה שהיפה מתייפה. להתעשר זה שהעשיר מתעשר. מה שיש בתוכי הולך וגדל. ברגע שאני לא מחובר למה שיש בתוכי, אז מה שאני רודף אחריו פשוט הולך ובורח. בקש שלא ממקומך, רודפהו במקום אחר. אתה יכול לרדוף במקום אחר רק אחרי שביקשת את מקומך. בקש שלום קודם כל, ואחרי זה רודפהו. כל מה שאתה רוצה, אתה מחפש שלמות, אתה מחפש כל מיני השלמות, זה מדהים. אבל קודם כל תהיה מחובר למקום שלם, תבין שזה איתך. קודם כל אל תרדוף. הרדיפה שלך אחרי המקום השלם תגרום למקום השלם לברוח ממך. כדי להיות ברדיפה אחרי השלמה, אני חייב להתחבר למקום שהוא כבר שלם בתוכי. אני לא יכול לחפש אהבה כשאני לא מחובר למקום האוהב שבתוכי. יש לנו תפילה גדולה, שהמפגש שלי מול החיים יעבור בכל הענפים. אני מזהה שיש ענפים שלמים בחיים שלי שעדיין אני מקבל עצות פנימיות, הכוונה לא מאנשים אחרים, מדבר רק על עצמי, שהם עדיין לא מחוברים לעץ החיים. הם עדיין לא מאמינים בחיים. הם עדיין לא מעיזים בעצם לשחרר את עצמי מעצות שמגיעות בתוך חרדה של עץ המוות, ולאחז בעצת חיים, בכוח הסגולי של האישיות שלי כמות שהוא. כל מקום שאני מסכים ומרשה לעצמי להיות שם מהמקום הזה, הוא מקום שאומר לי, שמה עשית בשכל. החיים יכולים להיות יפים. החיים יכולים להיות טובים. זה הבסיס של הכוח הסגולי שבי.
הרגע שאני מצליח להבין בסיטואציה שהחיים יכולים להיות טובים, זה הרגע שאני מפסיק לרדוף אותם. יש בי תפילה גדולה להפסיק לרדוף את החיים, וגם אם אני מוצא את עצמי בריצות של אש, של תשוקה, של כל מיני דברים כאלה ואחרים, שזה יבוא מתוך המקום שהוא אוהב. Thank you.
של מיקרופון, אבל הנה זה יצא ככה לפעמים. אז ברשות הרב יעקב אני אשתף באיזה מחשבה שככה עבר לי בשיעור. רבי נחמן מביא באחת התורות שלו ש בטרם נברא העולם אז הקדוש ברוך הוא היה אור אין סוף, וכביכול בשביל לברוא את העולם הוא מצליח לצמצם את עצמו, ובחלל הפנוי שם הוא ברא את העולם. ונשאלת השאלה למה בעצם הוא היה צריך את זה, ורבינו מביא שם שאין מלך ללא עם. וכשנכנסתי היום לשיעור וראיתי ככה את כל את כל האנשים היקרים שנמצאים פה בזכות הרב יעקב, אז חשבתי על זה שגם הרב יעקב פה, ואנחנו גם צריכים את כל מי שיושב ויושבת פה, וכל התלמידים והתלמידות, ובזכות גדולה של כל מי שמגיע וכל מי שמגיעה, ויש לכולם פה חלק מדהים במה שקורה פה. אז תודה רבה לכל המשתתפים בשיעור. זהו, הרב יעקב, תודה רבה על המסע הזה ביחד. אני אזכיר שאנחנו נפגשים פה בימי שני ורביעי ב8, ועכשיו בחורף משתדלים להתחיל ב9 ממש, והשיעור בשתפות של 20 שקלים ומעלה, ויש ספר קסום של הרב יעקב, וצריך ממי השילוח בחוץ, ותודה לכולם. תודה רבה. תודה רבה.
לתיקות לך, להביא, תעזר לתיקות. תודה רבה, אחי, שמשמור אותך. דרך אגב, עכשיו יכולת על הכפתור האדום, שיהפוך להיות כחול. תודה רבה.